שחולמים ועוזים והוגים בכלל. עוד דקות אחדות הכל ישתנה. כל אחד יהיה כל מה שיוצא. טייסים, שחקנים, ממציאה המצאות, חדים, סיוטים, חלומות, חלומות. יש מי ששואף להיות שיגדל, ויש מי שרוצה רק להיות מקובל. יש מי שהקיף מחלון לבבל, ויש מי שרץ ונופל בנופל. ומה אתה שואף להיות? אני רוצה להיות רופא מוביל. ואני, אני ראש ממשלה. אני אשחק בסרט מדע. ואני... אפשר להיות פשטידה. פשטידה? ומה איתך? אני רוצה להיות מקובל, להיות בעניינים, להפגיע גולים, להצחיק חברים. אולי גם אם אפשר להיות בתפקיד הראשי בהצגה. אז מה הבעיה? פשוט תתחיל לנסות, ואל תנסה לרצות. לא לנסות לרצות, אבל זה כל העניין פה. כולם נסים להרשים את האחרים, אבל זה כל הרגב שחולמים. חלומות זה אפשרי. השאלה היא מה קורה בחיים. האחרים איתך לא נשנה לעולם מבין. כוחותיך, אתה מבזבז, הם דברים מיותרים. אז מה אתם עושים לעשות חלמרים? כן, ולא נשכור מאיפה אותו, מה אנחנו לוקחים? כי המסר פה שאנחנו מלמדים, זה לדעת לפרגן גם לאחרים. כי הרי הם עושים משמעות יש לחיים, מחדשים, לא מכבדים. נסיים. זמננו קצר. היה נעים להכיר, הכרי המון צריכים לאופן מרחקים.